פריג'. גברתי היושבת-ראש, חברי חברי הכנסת, אני אצביע בעד החוק, וכך יעשו גם רוב חברי למפלגה ולסיעה, ולא משום שהחוק הזה הוא בעל משמעות, הוא מחורר וחסר כל משמעות, אלא משום שיש כאן, בוודאי בקריאה ראשונה וטרם העבודה הפרלמנטרית היסודית שאנחנו מתכוונים לעשות סביבו, משום שיש כאן הגדרה עצמית שהיא גם פוליטית וגם אישית של זהות. ואני אפרט את מהותה של הזהות הזאת ביחס לחוק הזה. כמה הערות. הערה ראשונה, שירות בצבא הוא לא נטל, הוא זכות. הערה שנייה, שוויון בנטל, השר פרי, הוא מושג הרבה יותר רחב ורב השראה מהמקום המצומצם והדל שהבאתם אותו אליו בשיח הזה סביב החקיקה. הוא הכל, הוא אתוס של שוויון, של חלוקת משאבים הוגנת, של הזכות לחיות בכבוד במדינתך שלך, של מאבק באי שוויון שהולך וגובר בחברה הישראלית. יש בו כל כך הרבה, רק להתחיל מה המשמעות. רחוקת הטווח ורבת המעוף של שוויון בנטל לעומת הקטנוניות וחוסר התועלת והריב ומדון סביב החוק הזה, תקצר היריעה כאן בזמן הקצר בלילה הזה. הערה שלישית, זה חוק חסר תועלת. יישומו, אם בכלל, עלול להתרחש, אם בכלל, כשיש סיכוי סביר, לא בטוח, פוליטיקה היא לא מדע מדויק, אבל יש סיכוי סביר שאתם כמפלגה כבר בכלל לא תהיו קיימים כשיגיע מועד היישום. אני לא מתחייבת. מיד אני אגיע לזה, חברותיי וחבריי. הערה רביעית, הוא מובא, נעזוב את הנבואה לאנשים אחרים וניתן לחברת הכנסת לדבר. אני לא התנבאתי, רק אמרתי שיש סבירות מסוימת. הערה רביעית, הוא מובא אחרי שכאן ועכשיו, סביב הדיונים על התקציב, מעלתם בכל ערך אפשרי של שוויון, מעילה חמורה, הוניתם את הבוחרים שלכם, עשיתם ההפך ממה שהבטחתם להם, הגדלתם באופן קיצוני את הפערים בין עוני ואושר בחברה הישראלית, מעכתם את אותו מעמד ביניים שבשמו ניסיתם לכנסת הזאת. שוב ושוב, חוק אחרי חוק, גזרה אחרי גזרה, סעיף אחרי סעיף בספר התקציב, כאן ועכשיו, לא מתישהו, באיזה עתיד לא ידוע, שבו בכלל לא ברור אם תצליחו ליישם את החוק הזה. עכשיו, עכשיו, עכשיו עלמתם בציבור, בלי הבחנה, ב-99% מהציבור. והערה חמישית, החוק לא מטריד אותי. הוא לא מטריד אותי כי הוא לא בעל משקל באמת. מטריד אותי באמת, וכואב לי באמת, השיח הזול של הריב והמדון שהבאתם אל הבית הזה ואל הציבור בישראל. המדורה הזאת בערה כבר קודם. השסע בין חרדים וחילונים היה גם קודם. השסעים אצלנו במדינה הם כל כך רבים, בין ערבים ויהודים, בין חילונים וחרדים. הרשימה באמת ארוכה. מה מוטל עלינו? האם מוטל עלינו להרחיב את שפתות השסע? לקחת פחית של נפט ולזרוק אותה ולשפוך אותה על אותה מדורה בוערת? לא. יש לנו אחריות הרבה יותר רחבה לכונן כאן איזשהו אתוס מכונן משותף, איזשהו דבק שמחבר בינינו, איזשהו שיח של הידברות. זה האתגר המורכב. לא לאחוז בשפתות השסע ולהרחיב אותו, זה כל כך קל, כל כך מפתה מבחינה פוליטית וכל כך מאתגר לא להיות שם.
ניצול ציני, פוליטי, מכוון מראש של שסעים. ובכך גם אני דואגת שהשסע הזה והשיח הזה של הריב והמדון יביא לכך שהחוק ישיג בדיוק ההפך מהמטרה שלשמה הוא נועד. הוא ייצור דה-לגיטימציה כזאת בציבור החרדי, שגם הרצון שכבר נאור כמו ניצנים מבורכים לבוא ולשרת בצה"ל, גם הוא יכבה בגלל הריב והמדון האלה. יכול להיות. ובכל זאת, ובזה אני מסכמת גברתי יושבת הראש, בכל זאת רוב חברי הכנסת של מפלגתי, לא כולם, כי אין כאן משמעת סיעתית, וגם אני נצביע בעד. מה לעשות? מה לעשות, חברותיי וחבריי, לפעמים אנחנו עומדים לפני מציאות מורכבת, והלוואי, הלוואי, הלוואי, וכל ההצבעות שלנו, וכל ההצבעות שלי, אני מדברת באופן אישי, מיום שנכנסתי לכנסת, היו 100% נקיות. אז עכשיו אני אסביר לכם למה אני אצביע בעד, ואולי אשכנע אתכם להצביע בעד. אני מעניקה לך 30 שניות. כן, אבל אני מבקשת לנקות את זמן קריאות הביניים. מהחשבון של תמר זנדברג. אז... כיוון שבקריאה ראשונה, דווקא משום שהיא אינה אומרת דבר, ודווקא משום שהחוק הזה עוד נתון לשינויים, מדובר בסוג של אמירה עקרונית שהיא מחייבת את כל אחד מאיתנו, על פי שיוכו ועל פי זהותו, להגדיר את הזהות שלו. והזהות הזאת שלנו היא מורכבת, אנחנו המון דברים בו זמנית. ולפעמים הזהויות האלה עומדות בסתירה זו לזו, אבל כאן נבדקת הזהות שלנו והיחס שלנו ביחס לצבא הגנה לישראל ולשירות בו. וכך אני רואה את ההצבעה שלי היום, וגם של רבים מאוד מחבריי, שהעמדות שלהן מרתקות ומגוונות, אבל הן מתכנסות לאותו מקום. על משמעות הציונות ומשמעות צה"ל לתקומת העם היהודי בארצו, ממש כך. לצה"ל יש משמעות מרחיקת לכת בהגדרה של המפעל הציוני. במעבר משואה לתקומה, ממש כך. מחוסר אונים לשליטה על הגורל שלנו. המשמעות, ואני ארשה לעצמי להיות אישית, אני ארשה לעצמי להיות אישית באופן... לא, קריאות ביניים זה דבר לגיטימי, ובלבד שהן לא יהיו על חשבוני. כן, אני כבר הוספתי דקה. המשמעות עבור אבא שלי, ניצול השואה, לעלות לארץ, להילחם במלחמת השחרור, ואחר כך במלחמת ששת הימים, בצבא הגנה לישראל. המשמעות בשביל אמא שלי, ניצולת השואה, לראות אותי נענדת בדרגת קצונה בסיום קורס קצינות. המשמעות של אמא שלי ושל כל המשפחה לראות אחר כך את הבן שלי בבה"ד 1 בסיום קורס קצינים ובכל השלבים שאחר כך. אני בכוונה מדברת על המשמעות האישית, כי כאן מדובר על זהות שהיא גם אישית וגם לאומית. לקחת חלק במשימה הלאומית המשותפת הזאת, דווקא מתוך המקום של חתירה תמידית לשוויון ולשלום. אבל בו בזמן לקחת חלק במשימה הזאת, ולא לראות בנטל בכלל, לראות בזכות גדולה וענקית. לעמוד בבתי העלמין ביום הזיכרון לחללי צה"ל, ולחוש את הלב פועם באבל קולקטיבי משותף. זאת חוויה ייחודית. אני יודעת שהיא לא משותפת לכל חלקי הבית הזה. אני יודעת. ובכל זאת היום... אנחנו כן נתבעים לומר את האמירה שלנו בעניין הזה. והאמירה הזאת נאמרת, ולכן אנחנו נצביע בעד, תוך הסתייגות עמוקה, עמוקה, מכל המשמעויות השליליות שנוצרות בעקבות חקיקת החוק הדל הזה. ואנחנו כמובן במישור הפרלמנטרי נעשה כל שביכולתנו כדי שהוא ישתנה באופן מהותי. תודה רבה. תודה רבה, חברת הכנסת.